זאת העיר שבה אנחנו גרים לפחות כרגע, ואחרי הסגר הראשון, 2020, היה ברור שכל התוכניות שלנו, כל החלומות שלנו לעבור פעם לתל אביב וליהנות מהתרבות והקרבה לשדה תעופה בן גוריון, כל זה הולך להתרסק, ושאנחנו לא יכולים לחכות 5, 6, 7 שנים, ושאנחנו פשוט חייבים למצוא משהו אחר, לבנות איזשהו עולם שנוכל גם לצאת קצת החוצה בתוך הבית, ובמיוחד בשביל תומי שלנו. ואז קנינו קוטג' ופתחנו שמפניה, והתחלנו לעבוד. תוכניות, קניית חומרים, חיפוש אחרי כל מיני פתרונות בבית הזה, העקום בעולם, העקום ביקום. ופתיחת השמפניה אמנם הייתה מאוד שמחה, אבל זאת הייתה רק ההתחלה. ואז נכנסו עובדים, ועוד עובדים, ועוד עובדים. וגם אנחנו הצטרפנו אליהם, עם כל הכישרונות, עם כל הכישלונות, עם כל הקשיים, אבל היה כיף. Told me I'm your anchor, I told you you're my pole. Through the wind and fire we try to hold on. We build this ship together, searching for a home. Despite the... והנה זאת אני. אני מציירת על הקירות הרבה מאוד זמן. לא רוצה להתחייב, משהו כמו 30 שנה, קצת יותר. ועם הפסקות אגב, לא כל הזמן היה בא לי, לא כל הזמן גם היה אפשרי, אבל החלטתי שבבית הזה אני כבר חייבת באמת להתחיל לצייר. אז כמו שאתם רואים, זה עבודת יד. עד כמה היא מתוכננת, שאלה מאוד טובה. אני בעצמי לא כל כך יודעת. אני אוהבת שיהיה לי תכנון מאוד מאוד כללי, ואני גם כמובן עושה בדיקות של צבעים. זה באמת קורה לי. היו לי פה כמה ניסיונות שאחר כך מחקתי אותם, אבל ברגע שהגעתי לצבעים מסוימים אני מתחילה לאלתר, ואני מתייחסת עם כבוד רב לטעויות, כי אני מאוד אוהבת ברגע שאני טועה לתת לטעות מקום, לנסות לזרום איתה, לנסות להוציא ממנה את המקסימום, כי טעויות מבטיחות לנו דרך לא צפויה, הפתעות, למידה. בקיצור, אני חושבת שטעות זה יותר ברכה מאשר אסון. הגיע הזמן להציג את בני המשפחה. הנה, קודם כל, תומי שלנו.
הפודל שלנו, הנסיך, שכל העולם הזה נבנה בשבילו. והנה זה בעלי המתוק. בכלל, אנחנו כולנו פה מתוקים, חמודים כאלה. חלק מהצמד. צמוד כזה. והנה התוצאה הסופית. הסלון שלנו, אתם רואים פה חלל כפול, סוג של בית קפה, איפשהו באיטליה, בוונציה, בלידו, אפשר להגיד. כאן מאחורינו השער, שהוא מזכיר לי את המזבח שראיתי אותו בקולמר, בצרפת. קצת הצצה החוצה, קצת אביזרים חמודים. והנה בא ונציה, אהובת לבי, מקום שבו הייתי רוצה להיות במקום הסגרים האלה. אבל מה לעשות? לא בחרנו. אנחנו מתמודדים עם מה שיש. Time served in the war. He used to pick up radio waves that he said were from the future. As little children we would gather round. To us he was a giant. But when it came to taking medicine, the man was non-compliant. He'd tell me, wait, what would you say if I could build a little vessel that could take us to another time and place? What would you say if the burning of the engines could be powered by the smile on your face? What will you say? Will you follow me, follow me, follow me, follow me round the way? He'd laugh and say, but I'm too tired for that one today. He'd take us fishing at the local dam. We would bike down from his house, telling stories of a captain he knew from his travels to the past. The cannonballs and muskets and the weapons they used were anything but modern. So grandpa brought grenades and proximity mines. Together they ran the ocean. He'd tell us, wait, what would you say if I could build a little vessel that could take us to another time and place? What would you say if the burning of the engines could be powered by the smile on your face? What will you say? Would you follow me, follow me, follow me, follow me round the way? He'd laugh and say, but I'm too tired for that one today. זהו חתול מבקר בשם מרטין. אנחנו מאוד משתדלים שתהיה לו ולטומי קצת אינטראקציה נורמלית, לפחות שלא יאכלו אחד את השני, אבל זאת ממלכה של טומי, אין מה לעשות. טומי הוא הנסיך פה, אז מרטין צריך להבין את זה. One day we went to visit, and Grandpa wasn't there, but I knew we kept the plans for the rocket ship underneath this lucky chair. Gonna spend every day and night and making my life's work, to build it out to the letter and flying back to Earth. I tell him, wait, what would you say if I could build a little vessel that could take us to another time and place? What would you say if the burning of the engines could be powered by the smile on your face? What will you say? Will you follow me, follow me, follow me, follow me round the way? He went to say, there's a different ship I gotta take. ואם החדר של הבן שלנו מעוצב בסגנון של לונדון, וכמובן מוזיקה, החדר שלנו, חדר השינה, כמובן מעוצב בסגנון
של עיר הכי יפה עלי אדמות, ושמה פריז. וכדי לנוע ממקום למקום, כמובן צריך ספינה. והנה עכשיו אנחנו בבטן הספינה, ואנחנו רואים את כל הפלדה החלודה הזאת, ופה אפשר גם להתקלח בהזדמנות. ובחדר אמבטיה שלי, השילוב הצבעים המנצח, הירוק והוורוד. בתור חדר עבודה שלו, בעלי קיבל בהשראה את מיקי ומיני מאוס. ולעצמי אני לא יודעת כל כך איזה סגנון עשיתי. משהו בכיוון אליסה בארץ הפלאות, כפלמינגו, ורדים, אתם יודעים. אבל יש גם הרבה מעבר לזה. בלט, בובות. בקיצור, משהו גרלי, נחמד ומאוד מאוד אקלקטי. טוב, נשאר רק לחיות פה ולחגוג, ושיהיה לנו תמיד בכיף, ושהילדים תמיד יבואו, ועץ הישוח בנובי גוד ימלא בקישוטים ואורות, ושיהיה כיף כמו תמיד.